השעה 20:00, יום חול. עברתי פה ליד הבניינים האלה ונראה לי מוזר שהם כל כך חשוכים. אבל תראו, אולי שליש מהדירות מוארות. אז איפה כל האנשים? למה הם קנו פה דירה? למה הם מבזבזים שטחי נדלן אם הם לא מגיעים לבית שלהם? מה הקטע הזה של בניינים כמעט נטושים, בנייני רפאים, או שאולי זה ערפדים שחיים בחושך? אני לא יודע, אבל לאיפה נעלמו כל הדיירים?